אני אוהבת את הטירונות בעצם, כי א' כל היינו ביחד, עשינו מטומטמות, וב' כל זה היה כאילו, היינו ביחד כזה בסרט כזה, סרט טוב. עכשיו זה המציאות, זה הרבה יותר ריאלי, זה יותר קשה, יותר מאתגר, זה אתגר שלנו. שוב לבן, שוב זרה, שוב רוקדת מסיבה, שוב מוכרת, שוב יפה, שוב שותה, שוב שיקור, שוב צוחקת, ובבוקר לא זוכרת, מתהפכת, שוב לבן, שוב זה בא, שוב לילות שטופי שיער, שוב נזרקת למיטה, שוב לנצח, שוב אחד, שוב יורדת על ברכיים, שוב סביר זה לא כדאי, מתחננת, אני אזיז את הראש מצד לצד, ימין ושמאל לועץ סתם, איך נבחור הגוף ירגיש את המקצב, אזיז את הראש מצד לצד, ימין ושמאל לועץ סתם, איך נבחור הגוף ירגיש את המקצב. שוב לבד, שוב רוצה, שוב אין טעם, שוב מרחק, הימים ריקים, בלילות הם מצמדים, שוב עודפת חיפושים, מחדשת יחסים, מתקרבת, אני אז... קיצור חסם בולם 7 כרגיל, לא משהו מיוחד. אוקיי, עומדים במחסור וזה, ככה פה זה כזה קשוח וזה, מבט בעיניים. עוצרים איזה מכונית כזו בצד כזה, לבידוקים רציניים, היה גם כלב וזה. אילנה שומרת פריפריאלי, עכשיו שומרת כזה, ככה, על הנשק, ככה רדומה וזה. ואז הבחור שבתוך הרכב יוצא, אוקיי, מסתכל על הצדדים וזה, שואל אותי מה קורה, למה את מעכבת אותי? ככה מעכבת אותך מסיבה כלשהי וזה וזה וזה, טיפה בדיקות, טיפה זה. ואז יוצא איזה קטן, כזה חמוד, יוצא מהרכב. אילנה כמובן, יוצאת מהפוזה שלה. מתחילה לעשות באמצע, אוקיי, מלא ערבים. טאטה, חולי תראי איזה חמוד, טאטה. יוצאת מהפריפריאלי, אוקיי? מתחילה לרדוף כזה את הקטן, ככה, לעשות אותו טאטה, באמצע המחסום, פדיחה רצח, מסתכלת על אילנה, טאטה, תראי איזה חמוד. אני אזיז את הראש מצד לצד, ימין ושמאל לועץ סתם, איך לבחור הגוף ירגיש את המקצב, אזיז את הראש מצד לצד, ימין ושמאל לועץ סתם, איך לבחור הגוף ירגיש את המקצב. שוב לדעת מה החלק הכי טוב שהיה לי בשירות עד עכשיו, אז ללא ספק זה היה קורס מדגים, באמת היה פשוט אדיר, נהניתי מכל רגע, למדתי, החכמתי, עשיתי איזה 6-7 מדסים כל יום, באמת היה פשוט מטורף, היה כיף, הכרתי אנשים מדהימים, היה פשוט לשבור שגרה, לצאת מהגדוד, להשתחרר, היה לי כל כך כיף, למדתי מלא והייתי עושה את זה גם שוב בכיף, הייתי בכושר שיא מטורף, וזהו. אחד הדברים הגדולים שעשיתי בשירות היה מבצע שעשינו בקו שבת ושומרון. אני לא יכולה לדבר על המבצע הזה, אבל אני כן יכולה לדבר על העלייה וירידה שעשינו לכפר. היה מלא כוחות, היה את הגדוד שלנו, היה עוקץ, היה יהלום, היה מודש ומג"ב, אוקיי, כולם בתור אחד. מזג אוויר חרא, אולי 3% תאורה, עושים ככה, לא רואים את היד שלנו. וירד גשם, כמו מבול, מלא בוץ בכל מקום, כולם עם חלפץ ווסט, קירמי, נשק, קסדה ועוד ציוד. קיצור, בתור היינו חני, אילנה, אני, גל ורון, אחד אחרי השנייה. כולם עוברות, כאילו מרימות את החברות, מסתובבות ככה, כאילו אחד אחרי השנייה, כמו איזה דומינו. קיצור, המגע עצר ליד איזה ירידה ממש כאילו כמו קיר. קיצור, כולם יורדות, אילנה לפניי, אילנה לאט בזהירות. אוקיי, אני באה מול המגד, אני אעשה את זה כמו שצריך, ממש לא. נפלתי על איזה בוץ משהו, ירדתי הכל על התחת שלי, נפלתי ממש.
קיצור, אני רואה את אילנה ככה שקמה לאט לאט, שומרת על עצמה וזה, פתאום מסתובבת לי ורואה אותי ככה הפוכה שנפלה ואומרת לי ככה, את כבר כאן, ככה. אחד הדברים, קיר, ממש כאילו כמו קיר בבוחן מסלול כדי להגיע לגן שלו. אוקיי, אני מרימה את חני, אני מרימה את אילנה, ואז פתאום מה, אין אף אחד שמרים אותי. קיצור, הם אמרו לי, יאללה, ידיים, תביא את הידיים. קיצור, אין לי ידיים, אוקיי? שלושתנו היינו וסט, קרמי, קסדה, נשק ועוד ציוד ממש כאילו כבד. אמרו לי עם הידיים, אני עשיתי כאילו, אני רצה על הקיר, בתוך 3 שניות הייתי למעלה. ואחד הדברים המטורפים שאף אחד לא יכול פשוט להאמין שזה